פראג נשאלת השאלה מעצמה, von wann ist man יידיש? מנין היידיש? רוצים לנחש? יש כמה וכמה תיאוריות. מה הניחושים שלכם? סבא סבתא, מהבית. אז התיאוריה הראשונה שאני שמעתי זה שלמדנו ביחד בצבא, כל הצוות. גם זה בא לידי ביטוי בעיני המצלמה, ונראה כיצד זה נראה. שואל עליכם, חברים, מה יש לך? לך? רוצים לדעת מנין היידיש שלי? Sag mal, grüß, Chaveri. Will lernen die jüdische Sprache? Aber Chai, kommt da rein in die Artilleriebrigade. Und lernt die jüdische Sprache, die schönste Sprache auf der Welt. Seid mir gesund, Chaveri. Seid mir gesund und stark. Seid mir gesund und stark, ככה אני מסיים כל סרטון, ושלום עליכם, ככה אני פוצח בו. אני גם קורא להם סרטוני שלום עליכם. חושי ורואים, כפי שאתם מתארים לעצמכם, כשאני הגעתי למערכה הזו, יידיש כבר ידעתי, לפחות ברמה מסוימת. אז השאלה עדיין תקפה, von wann ist mein יידיש? אז כמו שניחשתם, בקינדר-יוגנד, בואו נראה תמונה שלי מהילדות. טוב, זה מדהים. החיידר יינגלה לומד, ואני רוצה שנשיר את השיר ששרנו ביחד בחיידר עם הרבה. גם כאן אני מציג לכם תרגיל, ואני מצפה שנשיר ביחד. קומץ א' פה כנזור. סוסן. Amor,